שלום לכולם, ברוכים לסרטון הזה. היום אני כאן בסרטון חדש. אנחנו בבית של בובספוג, אנחנו חייבים לראות. ועוד מעט אני אעשה לכם סרטון גם של בובספוג. אז אנחנו מוכנים. תראו את הבגדים שלנו, חרב דיימונד. טוב, חץ וקשת איך עושים את זה דרך אגב? נכנסים. אז אם יש לך מיינקראפט אחר, אתם נכנסים עוד גיימוד 0. כי יש לי מיינקראפט טוב, עשיתי ככה וזה פשוט עשה לי. הבנתם? תראו, הייתם? וזה מיינקראפט ממש טוב, ממליץ ביותר. טוב, אז אנחנו מוכנים. מה? זה רשן? לא, וואי, יו, מה אני יצאתי? כן, זה נו, למה אנחנו לא כל כך מוכנים? למה אנחנו לא כל כך מוכנים? דקה חברים, בואו נראה כמה אנחנו מוכנים באמת. כמה אנחנו מוכנים עד הסוף. מה יש לו? בעוד 3, 2, 1. טוב, בוא נקפוץ. וואו. גיהנום, הנה. יופי. אוי, שכחתי להביא איתי בדרך מלא רצים. דקה אני חוזר. איי. אפשר פשוט לשבור את זה טוב. נעשה ככה. נסיר את זה למצב רגיל. ניקח 1,000,000 חצים. פשוט 1,000,000 חצים. לא, אני אמרתי לעשות משהו אחר. נעשה ככה, יופי. נשים מלא חצים. איפה יש אבל חצים? אני חייב חצים, היי. חצים. הכל חצים. ניקח גם בואו ניקח כאן. גם מלא אוכל. מלא אוכל. וניקח לנו גם עוד כזה. וניקח לנו גם זה. ונשים לדרך. בעוד 3, 2, 1. יוצאים לדרך. וואו. אולי. אנחנו צריכים לצאת.
אוי ובוי. אני אלמד אתכם עוד מעט איך בונים שער. וואו וואו וואו. איזה קשה פה. יא. יא. וואו. לא לקחנו פיקקס. טוב, אז בואו ניקח פיקקס. פיקקס. במקום זה חייב פיקקס. טוב, אז בואו נתחיל. מה? נכון, שכחתי. טוב, אז בואו נתחיל. כאן אני חוזר. טוב, אני מפחד לשחק מהשער. לא, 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 לא. כל הדברים שלי פשוט נעלמו. אני פשוט בתוך האננס שלו. פשוט בתוך האננס. זה לא המפה, יש לי מפה אחרת. זה סתם. עכשיו תראו מה יש לנו. שאנחנו צריכים לעשות ככה, ככה, יופי. לא. דקה חברים. הלו, איך אני נראית פה? איפה שקיע? איך אני ואיך אתה מאז ומעולם? 1, לא 1, 2, 3, 4. זהו. לא, ונשים לנו גם מלא. נשים לנו חצים כאלה, חצים כאלה, וחצים כאלה, ומלא זה מים, אוכל. טוב, לפני לנו מקום בחצים. במקום החצים האלה נעשה כזה, ונעשה בחצים האלה נעשה זה. גם ככה אנחנו שמים את הבגדים. יש לי כבר בגדים. למה? טוב חברים, אני עוד מעט יחזור ואני אעשה לכם סרטון. טוב, אז יאללה ביי חברים.
כשאני אחזור אני אעשה לכם סרטון.